מה בשביל מה? בשביל מה? בשביל מה אני יכולה לעשות? אתה יודע מה? איך אני אומר, כשאתה רעב, למה אתה אוכל? כי אתה רעב. למה את מפסלת? כי אני נולדתי לפסל. הפסלים שלי הם בנויים, הם חלולים. הטכניקה היא של בניית פסל. יש כנראה איזה מכניזם בגוף שהוא מעביר את המחשבה לידיים. ממש, אני לא יודעת, אני חושבת אני אעשה ככה, ויוצא, מה שילדים, כך יצא לי. יצא לי. אבא שלי אף פעם לא אמר שאני חושב שאת מתאימה להיות פסלת, או מה. הוא היה פשוט מאוד קונה לי ספרי אמנות. בשנת 1924 בתל אביב. את יודעת מה זה? זו הייתה תל אביב הקטנה עדיין. והוא היה מחפש ספרים, וזה היה בגרמנית, לא ידעתי לקרוא את זה, לא הבנתי גרמנית. וזה מה שכך הוא פיתה אותי. אין לי שום יומרה שהדמויות תהיינה דומות למישהו. מה שהם צריכים להביע, אני לא רוצה להתבטא במילה שאט נפש, אבל אני לא אוהבת אותם. היה לי פעם מורה לפיסול שהוא אמר, אם מישהו, את אוהבת מישהו, והוא לא מחזיר לך אהבה, תשים ממנו פסל, כמו דוריאן גריי. אבל אני מתייחסת לזה גם כשאני לא אוהבת את מישהו, אני עושה ממנו פסל. עכשיו אני מדברת על נושא חדש, שיש לו הרבה חלקים. אני מדברת על נושא של הכנסת. 120 דמויות. אז אני חושבת שהכי פשוט היה לעשות תבנית, לצקת אותם. גמרנו, זה טוב. איפה אני משקיעה בזה חודשים? כל דמות אין שתיים שהן דומות אחת לשנייה. את לא רוצה לזרז את העבודה? לזרז? בשביל מה אני אוהבת את העבודה הזאת? אני לא עושה את זה בשביל לגמור מהר. אני עושה מפני שכל דמות זו חוויה. מישהו נכנס אליי ואמר, הם כל כך יפים, אז אני תסלח לי. אני נורא מצטערת, אם הם יפים, אז זה לא מה שאני רוצה. הם מכוערים. הפוליטיקה של היום, תראה, אחד המוטו שלי, לאדם, ואני אדם לא מאמין, זה כי אדם נולד בצלם. אין, שחור, לבן, אפור, ירוק, לא חשוב. וכשאני שומעת היום את ראשי הממשלה, איך הם מדברים, אז זה מקומם אותי. זה מקומם אותי. אני לא רוצה. אני בגיל שעברתי 10 מלחמות פה. אני לא יכולה יותר, וכשאני רואה שפה תהיה עוד מלחמה, עם הנינים שלי, אני לא יכולה לעמוד בזה. יש לנו מזבח, ואנחנו
מקריבים, בואו נקרא לזה, אני לא קוראת לזה כך, למולך. המולך זה המלחמה. אנחנו מקריבים קורבנות. אז יש לנו את המזבח, ויש לנו דמויות, זה מתפלל, זה בוכה, זה עושה מה שהוא עושה. זה הכל קשור, זה מוביל אחד לשני. יש אימא ויש אמן. מבחינתי זה שתי ישויות. כשהגר הייתה קטנה, והייתה כמו כל ילד מצייר את הציורים שהתחילו רק לצייר. שאלתי אותה, מה זה? היא אמרה, ידיים. אז זה אצבעות. כמה אצבעות יש? היא אמרה, הרבה. וזה בסיס המילה הזאת, ואני אומרת את זה בכל הרצינות, זה היה בסיס שלי שיצאתי מהתדמית הרגילה שיוצרים בני אדם. הרבה. אמא הייתה שותפה יחד עם אבי, שנפטר לפני הרבה שנים, בשלבים האקוטיים של בניית המדינה. ובגילה היום, לראות אנה אנו באים, זה לא מחמם את הלב. זה לא מה שאנחנו בגיל שלי קיווינו לו, חיכינו לו, ציפינו לו, חיינו אותו. עם כל הרע שהיה אז. אז לפחות אני יכולה להתבטא פה, ואף אחד לא יגיד לי, אסור לך לומר את זה. אני חושבת שככה אין טעם לחיים שלנו, אם את צודקת, ואני חושבת אחרת. יש אידיאליזציה של העבר. יש פה הרבה דברים רעים, וזה הארץ שלנו, והיא מקסימה. ויש בה אנשים טובים, ויש בה אנשים רעים, אבל יש בה אנשים טובים, וכן יש אנשים שיורידו את הטבעת מהיד ויתנו למדינה. את יודעת מה, אמא? אם את מפגינה, את לא פסימית. אם את עושה הפגנה, אז את מאמינה שיש טעם. אני חושבת שאמן צריך שיהיה לו כתב יד שלו. כשאתה תראה את העבודה שלו, אתה תגיד, זה מזכיר לי את המריתם, זה מזכיר לי את זה, זה בטח עבודה של זה וזה. יש הרבה אמנים שהיום הם עושים את זה, מחר הם עושים את זה, מתאימים את עצמם לאופנה. שאלה אותי, הייתה פה מישהי שביקרה עוצרת של תערוכה, אז היא אומרת, למה את לא מפרסמת את זה די? מה זה לפרסם? לתת מודעה בעיתון, נתתי. לכתוב בעכבר העיר, כתבתי. שלחתי מכתבים לכל מיני מבקרי אמנות, עשיתי. שום דבר. אבל אם ניקח איש יחסי ציבור, נשלם לו סכום כסף יפה, אני אגיע לכל מקום. היום כולם דוגלים באמנות עכשווית. אני לא יודעת בדיוק מה זה, זאת אומרת שעשו את זה עכשיו,
אני לא יודעת איך. אני לא מבינה בזה, ואני חושבת שחלק גדול מזה שזה מוצא חן בעיני אנשים, זה לא ריאליסטי. אי אפשר להגיד שהעבודות שלי ריאליסטיות, אבל הן מדברות. אני הולכת בבוקר לעבודה, עובדת את השעות שלי עד שאני מתעייפת וחוזרת הביתה. בשנים האחרונות יש לי אסיסטנט או עוזר או שותף שעוזר לי, פשוט מפאת הגיל יש דברים שקשה לי לעשות. מוריס, הוא מבין אותי ב100%. נגיד למשל, בדברים אחרים, אנחנו נמצאים בשתי קצוות של העולם, מבחינה פוליטית למשל, אבל זה לא מפריע, לא לו ולא לי. לא להדליק תנור עכשיו? אם יש מקום לעוד חסד בגובה של 60 סנטימטר, כן. אז חבל לבזבז זמן. אין מקום. יש פה את הקטנים האלה, אני אכניס גם זה אותם. לא תופס הרבה מקום. לפני כמה חודשים הייתה איזו בעיה של בארץ על חלקות שנמכרות במחירים לא להאמין, של 60 ו-70 ו-50 אלף דולר לחלקת קבר. ואם לא, אז קוברים אותם בארונות כאלה, בקומות. הרעיון היה לי מזמן של ארונות קבורה, זאת אומרת, מה שקשור למוות. אני הלכתי אז למוזיאון ישראל בשביל לראות את ארונות הקבורה שם. שאני ידעתי שיש ארונות קבורה, אבל לא הבנתי בזה שום דבר. אז מוריס סידר לנו פגישה עם האוצרת של האגף הזה, של ארונות הקבורה. שלחו לי צילומים של ארונות קבורה. אני השתמשתי בהם כרקע בשביל לתת להם את הפתרונות שלי. אני לא העתקתי אותם כמובן, אבל אז הבנתי למה יש פתח פה ופתח שם. התחלנו לבנות כאילו ארונות קבורה, שיש להם את האופי העתיק, הישן, מהתקופה הקדומה. ומזה יצאה תהלוכה, כל אלה ארונות קבורה, כל מה שאתה רואה כאן, כל הפסלים האלה. אנחנו נציב אותם בכניסה, אנחנו צריכים לחשוב על העיצוב, איך לעשות את העיצוב, שזה יראה מכובד ויפה, והפתרונות הטכניים אני כבר אעשה, בשביל שזה יחזיק מעמד, כי סך הכל זה בחוץ. שואלים אותי איך תקראי לתערוכה, אז אני אומרת, אני לא יכולה לקרוא לזה ארונות קבורה. אז בשבילי זה גם רעיון נכון. משכנות שם אני, פה לא תטרידו אותי. המוות מפחיד אותך, תמר? לא! הוא מחכה לי. אתם לא יודעים, מוריס קצת יודע על זה. יש לי התכתבות שלמה איתם. עם מי? עם מי? עם הקומה התחתונה. היא מאיימת כבר כמה שנים. שזה שירת הברבור שלה. כבר יש לה 4 ברבורים בארון. אז כל פעם זה, אולי 5, זה יהיה הברבור החמישי. אבל יהיו עוד, אני חושב. יהיו עוד ברבורים.